הרשתית היא הרקמה העצבית של העין, עשירה בתאי עצב וכלי דם. מחלות רבות עלולות לפגוע בה, אולם שתי מחלות מהוות את הסיבות העיקריות לעיוורון בעולם המערבי. מחלות אלו היו עד כה חסוכות מרפא. בשנים האחרונות פותחו אמצעי טיפול שיעילותם תלויה בגילוי מוקדם, ולפיכך אבחנה מוקדמת חשובה על מנת למנוע עיוורון. על מחלות רשתית, התסמינים ודרכי הטיפול, בסרטון הבא. מחלות הרשתית הן מחלות יחסית שכיחות ולמעשה שתי המחלות שהן מחשבות כסיבה עיקרית לעיוורון בעולם המערבי הן מחלות הרשתית. המחלה אחת נקראת ניוון מרכז הראייה הקשור לגיל והמחלה השנייה נקראת פגיעת סוכרת בעיניים או ריטיונופתיה סכרתית. נתחיל במחלה הראשונה ניוון מרכז הראייה הקשור לגיל. מדובר במחלה ניוונית של הרשתית, מקמה עצבית של העין במרכז הראייה בתוך העין והיא קשורה לגיל. שכיחות המחלה מתחיל מקבוצת הגיל מעל גיל 50 והיא עולה ככל שאנחנו מתקרבים לעשורים השביעי והשמיני לחיים. למחלה יש שתי צורות ביטוי, יש הצורה היבשה והצורה הרטובה. הצורה היבשה זה בעצם המצב הלא פעיל, המצב הרדום של המחלה, שבה יש שקיעה של חומרים בחלקים האחוריים של הרשתית, שהם בעצם מהווים גורם ממקדים למחלה. השלב הזה יכול להישאר כך למשך שנים, אולם הוא יכול גם להתקדם או לשלב נרחב יותר של המצב היבש, או לעבור לצד הרטוב. הצד הרטוב מלווה באובדן ראייה. הטיפול שהוכח כיעיל לשלב היבש הוא מתן כדורים מיוחדים של העיניים שיש בזה ריכוז קבוע של ויטמינים או מלחים, שידוע שזה עוצר ב-25% את המעבר מהצד היבש לצד הרטוב. מה שעוד כדאי לציין בשלב הזה, שיש נטייה משפחתית גבוהה ולכן בני משפחה שאובחן אצלם ניוון מרכז הראייה מומלץ שיקשו להיבדק. בצד הרטוב יש פגיעה בכלי הדם עם צמיחה של כלי הדם, וכתוצאה מכך יש הצטברות נוזלים ודימומים בתוך הרשתית. הצטברות הנוזלים גורמת כבר לתסמינים. שבהם הביטוי הוא בדרך כלל עיוות, עיוות של צורות, עיוות של קווים, ואילו כשיש דימום יכול להיות אובדן ראייה חד ופתאומי ומהיר. לכן אנחנו רוצים לאתר בשלב המוקדם. בשלב המוקדם, בשנים האחרונות, יש לנו טיפול בתרופות נוגדות צמיחת כלי דם. ידוע שהתרופות עוצרות. את המצב מאותה נקודה שהתחלנו ב-90-95% אחוז, ומשפרות את הראייה בשליש מהמקרים. הטיפול ניתן על ידי תרופות ישירות לתוך גלגל העין, דהיינו זריקות. הזריקות ניתנות בהרדמה מקומית, זה נשמע מפחיד ברגע ראשון, אבל הטיפול הוא טיפול שאינו כואב אפילו פחות מזריקה. המטופל צריך להיות במעקב קבוע וצמוד של רופא עיניים, מומחה רשתית, עם צילומי עיניים וטיפולים חוזרים בהתאם למצב. המחלה השנייה היא פגיעת סכרת בעיניים, או כמו שאנחנו קוראים לה ריטינופתיה סכרתית. אנחנו מאבחנים בשני שלבים לפגיעה בעיניים. ישנו השלב הלא-שגשוגי של כלי הדם והשלב השגשוגי של כלי הדם. בשלב הלא סגסוגי, שהוא השלב הקל יותר, יש לנו בדרך כלל דימומים קטנטנים ובעיקר דליפה של נוזלים, כאשר הדליפה של הנוזלים נקראת בצקת. כתוצאה מכך יכולה להיות לנו ירידה, שהיא ירידה בדרך כלל הדרגתית ולדרגה בינונית בלבד של חדות הראייה. מומלץ שכל מטופל סקרת אחרי משך של 5-10 שנים לפחות, ייבדק, כיוון שאנחנו רוצים לאתר שוב לפני שיש תסמינים. הטיפול לשלב הזה הוא טיפול בתרופות נוגדות צמיחת כלי דם, אשר גורמות לספיגה של הנוזלים ולש... שיפור בראייה לייצור המצב ב-90-95% ולשיפור ראייה בכ-40% מהמקרים. השלב השני הוא השלב הסגסוגי, שבה יש כלי דם חדשים, שבה הפגיעה היא קשה יותר בגלל הנטייה לשבירות כלי הדם וליצירת דימומים נרחבים וקשים. אשר גורמים לירידה חדה, פתאומית, בחדות הראייה. הטיפול המומלץ במצב הזה הוא טיפול בלייזר. טיפול בלייזר כנגד גורמי האיסקמיה שגרמו לשגשוג של כלי הדם. באותם המצבים שלא הצלחנו לגרום לעצירת הדימום, והלייזר לא יכול בדרך דימום להיות אפקטיבי, אנחנו ממליצים על ניתוחים לניקוי הדם. לסיכום, מחלות עיניים שנחשבו בעבר כמחלות חסוכות מרפא, הינן ברות טיפול היום. החשיבות מאוד גדולה להצלחת הטיפול היא איתור מוקדם של המחלה. לשם כך, כשיש גורמי סיכון, כגון סיפור משפחתי או מחלת צקרת כללית, מומלץ ללכת להיבדק לרופא עיניים לאיתור מוקדם ולטיפול מוקדם.